לא למחסום. יואו, תחזור לי. שלום לכולם. שלום מחדש. אז רק נחזור טיפה על מה שאמרנו. נתחיל טיפה מבאר בחוקותיי, ונשלים איזה משהו שגם פחות נגענו בו בעיסוק שלנו שבוע שעבר, ומזה נמשיך הלאה. שהביטוי בחוקותיי כאלה, קודם כל אמרנו שיש בו איזו סתירה פנימית בין חוק שהוא קבוע לבין תנועה של הליכה, וגם ציינו את זה שיש ביטוי מקביל, שזה והתהלכתי בתוככם. עכשיו, אם ננסה להבין את בחוקותיי תלכו לאור והתהלכתי בתוככם, אז יוולד לנו פירוש שהוא שונה קצת מחוק במובן של צו, כלל, פקודה. שאם ננסה להבין את בחוקותיי תלכו כמקבילה להתהלכתי בתוככם, כמקבילה, כמו, לא, ממש באותה משמעות, או בדומה למשמעות, נראה לי שהתורה גם טיפה מרמזת לאפשרות כזאת, כי מביאה את שניהם בצמוד. אם בחוקותיי תלכו, והתהלכתי בתוככם. הביטוי הצמוד של ההליכה הוא מזמין גם לפרשנות שגם בחוקותיי זה קצת כמו בתוככם. איך בחוקותיי יוכל להיות מובן כמקבילה לבתוככם? אז ישראל מאיר, התחלת ככה להגיד לנו משהו בכיוון הזה, שאפשר להבין את חוקותיי לא רק שוב כצו כפקודה, אלא גם כחקוק. אז אמרת חקוק בנו, אפשר גם להבין? אפשר להבין חקוק בנו, אפשר גם להבין חקוק בחוקותיי, חקוק בהשם. נראה לי הפרשנות החבדית לוקחת את זה למקום של מה שנקרא אותיות החקיקה. המובן שבו כנסת ישראל חקוקה, תורשם של ישראל חקוק בעומק האלוהי, בעצמות האלוהי. אז יש לי, יש והתהלכתי בתוככם, במובן שהקדוש ברוך הוא מתהלך בתוכנו. מוצא מקום להתפשט, מקום להתרחב, מקום להופיע את רצונו בתוכנו. זה מותנה בכך שגם אנחנו נזהה את עצמנו, נכיר בעצמנו, יהיה ככה, תודעת הקיום שלנו תהיה שאנחנו מתהלכים, חיים, צומחים, משתנים, אבל כל זה בתוך איזה הקשר? בסוד האלוהי. מתהלכים בתוך בהיותנו חקוקים בליבו של הקדוש ברוך הוא. אז, אבל באמת אפשר לשחק עם זה כל הכיוונים. על כל פנים בחוקותיי תלכו בהקשר הזה לא יהיה רק הצו, החוק, הכלל, אלא יהיה גם איזשהו ביטוי של קשר מאוד מאוד עמוק. שאנחנו חוקקים את השם בתוכנו וחשים את עצמנו חקוקים בתוכו, ובתוך זה מתנהלים החיים שלנו ומשתנים וצומחים ומתחדשים, וכל האופק האינסופי של אפשרויות החידוש והצמיחה של החיים, אבל הם כולם בתוך השדה הזה שהוא היותנו, מכירים בעצמנו, חקוקים בליבו של הקדוש ברוך הוא. מתהלכים בלב האלוהי. וגם הקדוש ברוך הוא מתהלך, מגלה את רצונו ואת חופש רצונו האינסופי, איפה? בתוכם. זה מחזיר אותנו גם לתיאור של קודם, שבעצם בחוקותיי תלכו אל מול והתהלכתי בתוככם, זה המובן שבו עם ישראל חוקק את הנוכחות האלוהית בתוכו. והקדוש ברוך הוא חוקק, אין על כפיים חקותי, חוקק את עם ישראל בתוכו. השם, אנחנו חוקקים את השם בתוכנו, והוא חוקק אותנו בתוכו, אבל שימו לב שהחקיקה הזאת היא לא רק איזה דפוס, מסגרת של חוקים, במובן שמשהו מוגדר, מנוסף, פגוע, ורק בתוך המסגרת הזאת, המצומצמת, מתנהלים. במובן הזה, המושג תלכו, אז פה אני גם מציג לכם את הפרשנות החבדות של הלכת, זה אופק אינסופי עד אינסוף, ללכת, ללכת, ללכת. עד אינסוף, תמיד יש תנועה, תמיד יש חידוש, תמיד יש אופק אינסופי. זה אף פעם לא מוגדר וקבוע, איזו מסגרת וזהו, אם עשית את זה, אתה שם, או סיימת, אין, זה מין קשר שלעולם אין לו מיצוי, ויחד עם זאת הוא תמיד בתוך. אז הוא מתהלך עד אינסוף ומתחדש ומחפש גם, בתנועת חיפוש אינסופי, בקשה אינסופית, כל פעם להבין יותר לעומק, ול, ל, ל, ל,
להיפתח יותר ויותר, להעמיק יותר ויותר את הקשר, את הבתוך, בתוך, בתוך, ללכת יותר ויותר פנימה. אבל החוק הקבוע כאן, הנקודה הקבועה היא לא המסגרת, אלא עצם העניין, עצם הנאמנות והמסירות, להתהלך אחד בתוך השני. וכחוק קבוע אני עומד לפני השם, בתוך זה אני בתנועת חיפוש אינסופי, שכל הזמן מעמיקה את המשמעות של, של הנוכחות הזאת. להתהלך בתוך זה אומר שבתוך ההקשר של הנאמנות שבינינו, יש עומק אינסופי של, של חיפוש וגילוי גם, של מה זה אומר ולאן זה לוקח ומה המשמעות של זה. אז במובן הזה זה כמו להיות בארץ ישראל ולטייל תמיד בארץ ישראל, ולחפש תמיד את ארץ ישראל, ולבקש אותה עוד ועוד ועוד, עוד פינה ועוד עומק, וזה תמיד מתחדש, כי זה כמו שבקשר בין אדם לאדם, תמיד יש עומק אינסופי, יש איזה סוד אינסופי, אנחנו בתוך הקשר הזה מתהלכים עד אינסוף, כל פעם מגלים, מולידים עוד פנים, מגלים עוד פנים חדשות. גם זה מה שבכללה כתוב, ואנחנו תן אלי לגי, ואז הוא אומר, ואנחנו בחמת כזה, וואו. וואו. זה במקביל, במיוחד שזה בקרי, כאילו אולי זה בדיוק ההבדל, וואו, זה יפה, תודה רבה רבה שזה מחדד, שיש את החקיקה של הקשר, וואי, הצטרפה אלינו עמליה על השיר, יש על הלימוד. יש את החקיקה של, כאילו, לחקוק אחד את השני, כברית וכנאמנות מוחלטת שהיא קודם כל מונחת, ואחרי זה אני נעשה ונשמע, אחרי זה אני כל הזמן לומד מה זה אומר. ויש קשר שהוא קרי, זאת אומרת איזו פגישה מקרית שאחרי זה נשמעים נעמים, ואז אם הלכתם לי בקרי, זה ההפך מבחוקותיי, תלך. זה ממש ההפך מחקיקה, זה הקרי הזה. למה זה ההפך הרב? אמרת משהו? למה זה ההפך? כי הקרי הוא בדיוק המפגש החד פעמי שאחרי זה נעלם, והוא לא חוקק, אין בו אלמנט של חקיקה. אולי, הרב, אולי דווקא קרי זה אולי הקטע של קרי שהוא כביכול, הוא היה פוטנציאל שקרה, אבל הוא לא ממש, הוא נשאר בחוץ. תגיד בכל. אולי הקטע של קרי שהוא פוטנציאל שהיה לו אפשרות, אבל הוא לא ממש, הוא כביכול נזרק החוצה. אם משילים את זה לתומת זרע, והוא לא נכנס פנימה, הוא לא בא על ידי מימוש. כן, כן, כן. זאת אומרת, כאילו, המקום שלה, אם נלך בכיוון שהלכנו קודם, תגיד לי אם זה ככה מה שהתכוונת, שלמה יקר, שההתהלכות, החופש, והרצון בחידוש, והשתנות, שיש, והחיפוש האינסופי, יכול להפוך להיות קרי. כי מרוב שאני מחפש כל הזמן משהו שונה, אז אני אף פעם לא מתמסר. כן, כי יכול להסתכלות מבחוץ, כי יכול. לא מאפשר לדברים להיחקק בתוכי, ולא מאפשר לעצמי להיחקק בתוכה. כן. ולכן האתגר הוא בחוקותיי תלכו. שמה שנחקק, מצד אחד להיות בהתמסרות מוחלטת של חקיקה, מצד שני, מה שנחקק הוא עומק אינסופי, ולכן זה תמיד תנועה של הליכה. אף פעם לא איזה משהו, אני יכול להגיד, הבנתי מה הסיפור וזהו. עכשיו זה רק לעשות את זה, רק לבצע. זה אף פעם לא רק לבצע, זה תמיד עוד היפתחות ועוד פיפוס. אז טוב, אני אחזור פה למשפטים שאני תמיד אוהב לחזור אליהם, אז שמע אותנו עוד פעמים, יסלח לי. אבל זה ככה, מי שנגע בזה בצורה מאוד מאוד חזקה ותחושתי, זה יורם תהרלב בשיר את הארץ. אז אתה לי ארץ עבודה לנצח, אך שורשיך כבר בתוך תוכי. תן לי זמן ושתי יד. עוד? לא. שכחתי את המילה. תשלימו אותי. תן לי זמן ושתי יד. נחפש, נבקש. בכל פנים זה תיאור של איזה דרך אינסופית, ביחד את הארץ. אז אתה לי ארץ עבודה לנצח, שורשיך כבר בתוך תוכי. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו לגמרי אחד, אבל מה בדיוק יש באחד הזה? זה חיפוש אינסופי, כאילו.
מה המשמעות שלו? נכנסתי לתוך קשר שאני לא יודע למצות אותו. ולכן, אני בתנועה מתמדת של חיפוש. שתתבו איזה דבר גאוני זה, אבל נראה לי שהוא הבין לעומק את סוד הקשר בין עם ישראל לארץ ישראל, שקשורה בברית עם הסוד האלוהי. ולכן, זה מין היות בארץ, אבל זה היות בארץ בלי אף פעם להרגיש שזה בידיים שלי, כאילו מציתי את הסיפור. כי זה עומק אינסופי. לכן גם ארץ ישראל נקנית באיסורים, כי זה תמיד סוד, שברגע שנדמה לי שזהו, כאילו, הבנתי, עכשיו אני יכול לנוח לי, במובן שזה בידיים שלי, אז אני מאבד את זה, ואז אני צריך כל הזמן לחפש, כל הזמן להקשיב. אבל הקשבה הזאת היא המימוש של עומק השורשיות. וחוקותיי תלכו. בתוך זה גם והתהלכתי בתוככם. ברגע שאנחנו מוצאים בתוכנו את ההיפתחות הזאת, אז גם הסוד האלוהי האינסופי מתגלה בתוכנו, באופן שהאינסופיות המתהלכת שלו, המתחדשת, המגלה כל הזמן פנים חדשות, יכולה למצוא מקום בתוכנו, להתהלך. להתהלך עד אינסוף, בתוך הקשר. התהלך לפניי והיה תמין. את האלוהים התהלך נוח, נכון. התהלך לפניי, זה אולי עוד דקות בעניין הזה. שניהם בהליכה, התהלך לפניי והיה תמין, זה אומר שמתוך תמימות ייקח אותי למקום ה... שהתמימות שלך תהיה תמימות שמחדשת אותי. כן, שזה אתגר, איך התמימות היא לא רק נאמנות מקורבלת תחת הסינר של אמא, אלא היא עד כדי כך מאמינה בקשר שיכולה לקחת אותו, לחשוף בו פנים חדשות, לקחת אותו מעבר לעצמו. ולגלות באלוהי את המדרגה הבאה שלו, דווקא מתוך הנאמנות והמסירות. אז זה גם צד של והתהלכתי בתוככם, שדרככם אני מתחדש. אז אני באמת מבקש מתוך זה, מתוך לפגוש את ספר במדבר. טוב, ספר במדבר, מה התמיהה הגדולה של פרשת במדבר, בעצם שנוגעת גם לספר, אבל ככה מאוד חדה בפרשה. באיזה תאריך פרשת במדבר פותחת? א' אייר, אחד לחודש השני בשנה השנית. שמה קורה שם? מצב, איזה ציווי מתגלה שם? לפקוד את עם ישראל ספירה, וכמובן כל הקשר לספירת העומר, שגם פרשת באר היינו, שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, בשנות ה-50, אנחנו בתוך ענייני ספירה. אז הפקידה של עם ישראל, באחד לחודש השני בשנה השנית. אלא מה? מה הבעיה? שפרשת נשוא, נכון? בסוף פרשת נשוא מה יש לנו? את חנוכת המשכן. מתי היא קורית? באלף ניסן, חודש לפני. אז מה הסיפור? למה התורה העבירה, כאילו שינתה את הסדר, והפגישה אותנו קודם כל עם הפקידה של עם ישראל, ורק אחרי זה סיימה את התהליך שהתחילה קודם, של סיפור המשכן. הוא בעצם הרצף של שמות ויקרא. הספר ויקרא אולי צריך היה להסתיים בעצם בסוף פרשת נשוא, והספר במדבר לפתוח במפקד של עם ישראל, שהוא בעצם היה הכנה למה? מה השלב הבא? מה הספר במדבר בעיקרו עוסק? באיזה הקשר? ב? מתן תורה כבר היה. בהליכה במדבר, ההכנה למסע שאחרי מתן תורה דווקא. הסיפור של המשכן הוא בעצם היישום והמימוש והשלמת ההשראה האלוהית של השכינה בישראל שקורית במתן תורה. אז זה שמות ויקרא. ואז היה צריך לסגור את הסיפור הזה בפרשת נשוא, דרך עבודות הכהנים וכל זה, גם סוף במדבר בעצם, שבט לוי, הכהנים, הלוויים, ואז לסגור את חנוכת המשכן, אולי בעלותך, שבט לוי וכו', ואחרי זה, רק אחרי זה המפקד.
אז מה רצתה התורה? טוב, אני עכשיו, כן, אני כמובן לא הראשון ששואל, וגם מה שאומר הוא לא המצאה שלי, בעזרת השם, אבל בואו תגידו אתם, תזרקו אפשרות, אז זה כן יהיה המראה שלכם. מה הסיבה? מה יכולה להיות הסיבה? מה התורה מרוויחה? אולי אני נוסף את זה ככה, וזה שהיא כאילו מקדימה את המאוחר, ושמה את המפקד ואת סידור המחנה, לפני חנוכת המשכן. המשכן לפני, אז למה התורה מהפכת את הסדר? והיא מספרת לנו, בשונה ממה שקרה היסטורית, התורה מספרת לנו את הציווי לפקוד את עם ישראל ולסדר את המחנה, לפני שהיא סוגרת את הסיפור, ואז אומרת, רגע, כאילו לכאורה, היי, אופס, נזכרנו במשהו, חודש לפני כן קרה חנוכת המשכן. למה לספר את זה ככה? ולא לספר את הדברים לפי הסדר, כמו שהתורה בדרך כלל עושה. תגידו, אין מוקדם או מאוחר בתורה, אבל בדרך כלל יש, כנראה שיש סיבה כשהתורה מהפכת את הסדרים. הרב, אולי על הרקע של בחוקותיי, מה שאמרנו עם שיש כאילו איזשהו איום, אז חייבים, כאילו המשכן חייב להיות מתוך איזשהו ביטחון, בעם ישראל. מה אתה אומר, אורילי? סליחה, לא שמעתי. אמר, אולי הרקע של בחוקותיי, שיש איזשהו איום, המשכן חייב להיות מתוך ביטחון, כאילו, בקשר של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. זה לא כזה... וואו. המשכן קודם לישראל. אז אורי אומר, צריך היה, כאילו, אפילו מבחינת האופן שבו אנחנו לומדים את הדברים בתורה, צריך היה לרקח את האיום של בחוקותיי, ואת הברכה והכללה. ולפגוש את השראת השכינה במשכן מתוך ביטחון בחיבת השם לישראל, ובנוכחות היציבה ומלאת ההדר של דגלי המחנות. חגי מוסיף לנו פה, שאפשר להבין שמה שהתורה מכוננת כאן, מה שהתורה מגלה, זה שהסידור, שהשכינה, חלק מהשלמות, של הסיפור של המשכן, זה סידור מחנה ישראל. זאת אומרת, באמת הסיפור של המשכן לא מסתיים בחנוכת המשכן. באמת הסיפור של המשכן קשור בסופו של דבר, ומתממש ומשתלם, בסופו של דבר בזה שמחנה ישראל חונה סביב המשכן, וישראל נפקדים, ויש סידור הדגלים, והציור השלם של מחנה ישראל הוא באמת חנוכת המשכן. כאילו, במהלך הזה של היפוך הסדרים, וזה קשור למה שאמרת, אורי, כי זה באמת בדיוק הנקודה של, לא רק, שהנוכחות של ישראל בתוך הסיפור הזה היא לא רק התנאיה, וגם באמת חלק מהמימוש השלם של השראת השכינה, זה זה שמחנה ישראל מופיע בשלמותו. אז כשהתורה מהפכת את הסדרים, מלמדת אותנו, שימו לב, באמת, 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 מה שיקרה אחרי, בעומק הוא חלק מזה. באמת חנוכת המשכן במובן העמוק הפנימי, כוללת בתוכה ומתייחסת גם לסידור המחנה. זה שלכל אחד ואחד מישראל נפקד, וכל משפחה ומשפחה מישראל נפקדת. יש לה את המקום שלה ואת הדגל שלה. רגע, הרב, אולי זה כמו... רגע, שלמה, שאני מעיר פה משהו, כן? אז ככה התורה באמת מתארת את זה. בפועל היסטורית, היסטורית זה קרה הפוך, כי המפקד הוא באמת בא להכין את הנדודים במדבר, לסדר את המחנה לקראת הנדודים במדבר, אבל בעומק, זה מה שהתורה מלמדת אותנו באופן שבו התורה מתארת בסוף את הדברים, שבעומק באמת חנוכת המשכן לא הסתיימה בחנוכת המשכן. חנוכת המשכן אולי בסופו של דבר באופן שלם קורה, רק כאשר מחנה ישראל מופיע בשלמותו. אז היסטורית, קודם, באמת הדברים קרו על פי רצף, וקודם כל נסגר הכינון של ליבת המשכן, ומתוך זה סידור המחנה לקראת הנדודים במדבר, אבל איך שהתורה בסופו של דבר מביאה את זה בפנינו, היא מלמדת אותנו שבאמת זה מושרש בתוך הצנטרום של הקפסולה של ליבת הקודש,
הנושא של סידור המחנה שלום, מה רצית לומר? כן, זה מזכיר קצת את איך שהרמב״ם מסביר למה ארץ ישראל נתקדשה לעתיד לבוא רק מגבול עולי בבל, ולא מגבול ארץ ישראל, מכיבושי הארץ של יהושע. כי הוא אומר, כי לפחות זה הסבר של הרב סולובייצ'יק על זה. ירושה וישיבה. אה? תתאר, תפרט לנו. הוא אומר שם כי בגבול עולי בבל הם התיישבו מבפנים החוצה, ולא מבחוץ פנימה. וואו. שקרה אצל יהושע. ולכן אולי זה המהלך של ספר שמות ויקרא בה. מעניין, מבפנים החוצה אתה אומר כאילו, וואי, מעניין. מעניין, כאילו, כאילו שלום אומר לנו שהדברים מזכירים את איך שהרמב"ם מפרש על קדושה שנייה, שדווקא היא נתקדשה לעתיד לבוא, אם אני מבין נכון, ככה אתה שומע מהרב סולובייצ'יק, שבגלל שהתיישבו קודם כל בליבת הקודש, באזור הקודש ומתוך זה התרחבו, לכן זה בסופו של דבר הייתה התיישבות מושרשת יותר ויציבה יותר, מבחינת לכן, הקדושה. לכן כאילו בונים את המשכן וממנו נותנים את החוקים של, כאילו, בויקרא כאילו בהתחלה נותנים את כל הקורבן, את כל ידך המשכן, וממנו נותנים את החוקים של שאר המחנה, איך המחנה מתנהל, ואז בונים את שאר המחנה, כלומר, את הסדר שלו. כאילו שהיסטורית, באמת, הסדר ההיסטורי היה שקודם בנו את המשכן ומתוך זה את המחנה. כנשק. אז וואו, וואו, זה יפה. אפשר לקחת את זה גם לעוד משהו, שהרמב"ם מזכיר שקדושה שנייה היא ירושה וישיבה. זאת אומרת, היא קשורה בנוכחות של עם ישראל ובזיקה הפשוטה שלהם אל הארץ, לא רק בכיבוש מלמעלה, אלא בעצם הקשר. וזה מה שיוצר איזה קדושה זיקה עמוקה יותר ויציבה יותר. טוב, אבל זה נושא, וואי, ממש הרחבת אותנו למחוזות חדשים. טוב, אז נשוב מתוך זה רגע להבין איך הפרשה, איך שהיא מסדרת את הדברים, בעצם איך היא מספרת את הסיפור של מחנה ישראל. כי באמת, ותודה רבה לשלומו, כי זה דו צדדי. זה גם לנעוץ את מחנה ישראל כחלק מהסיפור של השראת השכינה. השראת השכינה איננה ממוקדת רק במשכן. היא חלק מבניית המשכן, זה סידור המחנה. אבל יש פה גם צד שני, שמתוך זה אנחנו מבינים שסידור המחנה מכוון, מרוכז, מה שמעניק לו את העומק שלו, את ההשראה שלו, הלב של המחנה זה המשכן. אז זה, כאילו, סידור המחנה, לפי איך שהתורה מתארת את זה בפועל, בסופו של דבר, כאילו סידור המחנה מתממש, מקבל את החותם הסופי שלו בחנוכת המשכן. כאילו, המשמעות של מחנה ישראל, והסיפור של מחנה ישראל, הלב הפועם שמעניק לסיפור הזה של עם ישראל, את המשמעות שלו, זה המשכן שבלב שלו. בכל זה כן היה פה קליצה, בגלל שהמצב היה ככה שקודם כל שהשרה נכנסה באמצע, אז אתה מסביר, כאילו מחפשים למה זה קרה. למה התורה מלמדת אותי בזה שהיא מתארת את סדר הדברים הפוך מאיך שהם קרו היסטורית. כן, אחרי זה קרה היסטורית הפוך, וגם למה זה לא עושה ככה, כי כשבא תכן אירוע, אתה לא אומר לאנשים כל פגיעו, ואז זה תכן באירוע. ואני אומר, איך הוא חושב שהם כאילו באו עושה את חנוכת המשכן, רק אחרי זה, מה היה פה? אם קודם כל היה חנוכת המשכן, ואז ספרו אותם. נכון. זה מוזר, כאילו, אתה אמור קודם כל לבוא לספור את האנשים, שכאילו, כשאתה בא להגן אירוע, אתה קודם כל בודק את כל האופציות, ואז אתה מכין את זה. לא, אז במובן הזה, דווקא יש היגיון בזה, שאני, כמו ששלמה אמר קודם, בונה את הדברים מבפנים החוצה. קודם כל, הם מכונן את הלב, ומתוך זה יוצר את המחנה, רוקם את המחנה סביב המשכן. התורה העצימה את המהלך בזה שהיא מלמדת אותנו שזה לא רק סיימנו שלב ועכשיו אנחנו פותחים שלב אחר, אלא זה באמת אותו סיפור. ומחנה ישראל הוא חלק מהסיפור של המשכן. המשכן מתוך מחנה ישראל, מחנה ישראל מתוך המשכן. התורה יוצרת את הערבוב הזה, וזה מה שהוא בא ללמד אותי. נכון, היסטורית זה קרה באופן קצת אחר, אבל המשמעות הפנימית של הדברים היא שאנחנו בעצם יוצרים מערכת אחת של מחנה ישראל סביב המשכן, ומשכן שהמימוש המלא שלו הוא דווקא דרך הנוכחות של מחנה ישראל. אה
עכשיו, שימו לב איך פרשת במדבר מסיימת, כי זה באמת דבר מדהים בהקשר הזה. אז בעצם פרשת במדבר עוסקת בפקידה של עם ישראל, ואז היא עוסקת בפקידת הלוויים ותפקידיהם בהקשר של נשיאת המשכן, שזה גם כן איזה חוליה מקשרת, נכון? כאילו, הלוויים הם נושאי המשכן, הנשיאה של המשכן קשורה, ואתה צריך לשאת את המשכן בנדודים במדבר, אבל בלב מחנה ישראל שנודד במדבר, הלוויים שנושאים את המשכן, ואז נושאים את ראש הלוויים כנושאי המשכן. ומה קורה בתיאור הסופי? אני רק נקרא לפניכם את הפסוקים הלא פשוטים אפילו, החזקים מאוד, שפרשת במדבר מסתיימת סביב עבודת בני קהת. באמת הפרשה מסתיימת כאילו באמצע הסיפור של הלוויים, בתוך בני קהת. וידבר, אז יש את בני קהת שמה תפקידם לשאת את מה? את הכלים של המשכן. כולם נושאים את המשכן, אבל בני קהת נושאים בפנים בפנים, את הכלים, את כלי הקודש. הם נכנסים הכי עמוק פנימה, ובתוכם בליבם של בני קהת הכהנים, הם מכסים את הכלים. לפני שנושאים את הכלים, צריך לחסות אותם, להרוס אותם, אנחנו בדיוק בזה, כיוון שאנחנו עוברים דירה בתוך צפת, אנחנו עכשיו בדיוק בלחסות. להרוז, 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 זאת אומרת שעושים קודם כל זה להרוז. מסתבר שהעבודה הזאת של להרוז היא עבודה מאוד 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 עמוקה ופנימית, כי תראו איך היא נעשית בזהירות עמוקה. קודם כל יש לה כללים ברורים, איזה צבעים, ואדום וכחול, יש הרבה מה לדרוש על זה, מה באדום, מה יש באדום, מה... טוב, זה עוד נושא, מדרש הצבעים, היינו שם. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, אל תחריטו את שבט משפחות הקהתים מתוך הלוויים. וזאת עשו להם וחיו ולא ימותו, בקשתם אל קודש הקודשים, אהרון ובניו יבואו, ושמו אותם איש איש על עבודתו ועל מסעו, ולא יבואו לראות כבלה את הקודש והמתו. מה זה כבלה? עוטפים, יפה מאוד. זאת אומרת, כשבני הקהתי הלוויים צריכים לשאת את כלי הקודש, איך זה קורה? מה סדר הפעולות? קודם כל אהרון ובניו מכסים, ואז מה הם עושים? הם לוקחים את הכהנים, לא. הם לוקחים את הלוויים, ככה כתוב. אז... כאילו הם לוקחים את הלוויים ומכוונים אותם אל הכלים המכוסים שהכהנים כיסו. ככה אני מבין שזה יוצא. אל תחריטו את שבט משפחות הקהתים מתוך הלוויים, זאת עשו להם וחיו ולא ימותו, בגשתם אל הקודש הקודשים, אהרון ובניו יבואו, ושמו אותם איש איש על עבודתו ועל מסעו, ואל מסעו. אל תיכנסו אל הקודש, כאילו קודם צריך איזה תיווך של הכהנים, כי מה הנקודה הרגישה ולא יבואו לראות? כבלה את הקודש במתו. כאילו, מהו האירוע הרגיש טוב, הכהנים שמברכים ברכת כהנים יכולים לדעת את זה. מהו האירוע הרגיש שפה צריך זהירות? הרגע שבו מכסים את הכלים, זה רגע ככה שצריך להיות הרבה עדינות וזהירות איתו. צריך לשים לב שהלוויים ככה נשארים מבחוץ ולא... לא... ניגשים לפני שהכיסוי הושלם, לפני שהכהנים מתרחים את המגע. אבל תשימו לב איזה ציור יוצא כאן, שכאילו בלב ליבו של עם ישראל, וכל המחנה, וכל הסיפור של המחנה, מסתובב סביב איזשהו אזור של עם ישראל, ואפילו ללוויים, אין גישה אליו. לא רק שאין גישה אליו, הוא אזור מחוסה. אתם לא יכולים לראות אותו. וכאילו הרגע הכי עדין, כמו אולי הרבה פעמים, זה הרגע שבו המעבר הזה מהגילוי אל הכיסוי, שם קורה, יש איזה נקודה מאוד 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 עדינה, שצריך הרבה זהירות איתה, ולא כל אחד יכול.
לגעת בזה. מה אתה אומר? כמו בחופה. שכאילו הרבה פעמים הרגע הזה, שכאילו משהו, דווקא הרגע שבו משהו כאילו הולך כביכול, או הולך להתרחק ממני הרבה פעמים, או כביכול להתרחק ממני, זה רגע נורא נורא רגיש, שהעוצמה של הקשר והשייכות והנוכחות שלו כאילו מתגלה באופן הרבה הרבה יותר חזק. ולא לא כל אחד יכול כאילו לשאת את זה. צריך שם אינטימיות מאוד מאוד עמוקה. זה רגע של ייחוד. כאילו, הכלי המשכן כאילו נבלעים בתוך עומק הלב של הסיפור של עם ישראל. אבל זה בעיני דבר מדהים, שכאילו כל עם ישראל מסתובב סביב משהו שהוא מעבר להשגה שלנו. נכון, אני אתן שזה איזו נקודה פנימית בסיפור היהודי, שכאילו בלב החיים, שהחיים מסורים ומסתובבים מסביב איזשהו עומק לא נודע. הם נותנים את עצמם לדמה על איזשהו משהו, ומעבר ליכולת שלהם לנסח אותו, להגדיר אותו, לדעת בו, לחוז בו. כאילו, הם נוסעים על גבם, עומק אינסופי סודי. נכון. ואנחנו, הוא מתהלך בתוכנו, נכון. וההתהלכות שלנו, אני זוחק איתו בתוכנו. נכון. שהרגע של ההיעלמות הוא הרגע שבו גם ההשראה הכי גדולה מתגלת. אז לא יודעת, אנחנו יודעים מה הם עושים, אז זה יותר קל להתמסר למשהו שאני יותר מבין למה, אבל דווקא בגלל זה, זה מסירות הרבה יותר עמוקה, חושף, תנועת מסירות הרבה יותר עמוקה, שאני מתמסר למשהו שאני מכיר בהיעדר היכולת שלי להשיג אותו. סוד נסתר. שהוא בעומק, הוא בלב ליבי, והוא עומק והוא סוד נסתר. הוא עומק חיי והוא סוד נסתר. אבל בוא נגיד כך, באמת, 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 גם הכהנים, כאילו, היכולת להיכנס פנימה היא קשורה גם בזה שאתה יודע שזה מסתר ממך, גם הכהנים לא באמת מגיעים אל הממשות האלוהית, בסוף הם נוסעים את הכלים. נכון, וגם הכהן הגדול בהקשר מאוד מסוים, ורק בענן הקטורת ומתוך מסירות לכלל ישראל, לא כאדם פרטי. אז כאילו כל סדר המיסוכים הזה, כביכול, שהוא חלילה עשוי להתפרש כריחוק, הוא זה שחוקק בעומק סיפור החיים את הקודש הלא נודע. וזה הסיפור של מחנה ישראל, שהוא כולו, הוא חי, הוא נוכח, אבל כל הנוכחות הזאת מסתובבת מסביב, ונוסעת על גבה, ונוסעת בתוכה, איזשהו עומק אינסופי בלתי נמצא. ככה אני, מה שאני שומע כאן, בסיפור הזה של פרשת במדבר. זה גם עומק שבמגע איתו אפילו יש סיכון מסוים, כאילו. הוא מעבר לנו. אם נחשוף אותו יותר מדי, זה תקנת מוות. כולנו. אז כן. הרב, איך זה מתקשר למה שאמרנו קודם? על ה... זה מתקשר, שנייה רגע, ברשותכם, סליחה, אני רק אומר לשאלה. יאללה. אנחנו בתוך הלימוד. בסדר גמור. כן,
מה, מה אתה אומר לך לנו? טוב, אז נשוב רגע ל... נשוב רגע לענייננו. זה בסדר? זה ככה... אורי, לשאלת משהו? זה מתקשר למה שאמרנו קודם, על ההקדמה שבמדבר הנסו? כן, כן, חושב שכן. שכאילו, בלב של הסיפור של עם ישראל, חקוק עומק אינסופי. הוא לב הסיפור. ובצד שני, הוא בלוע. הוא בלתי ניתן לראייה. הוא איזשהו סוד נסתר. שאותו הם נושאים בליבם. בלב ליבם, והוא מעבר להם. זה... שוב, כבר דיברנו מזה כמה פעמים, אבל נראה לי שאפשר לחוש כמה עבודת השם של הזמן הזה עם כל המסכים השקופים. לא, שוב, לזה שיש כאן את הכינון של מחנה ישראל, ובלב הסיפור המאוד כביכול נוכח הזה, יש עומק אינסופי בלתי מושג. שזה משהו, הוא מביא לידי ביטוי בעולם את השייכות, את עומק הקשר למשהו אינסופי. זה שמתהלך עד אינסוף בתוכו. טוב, זה קודם כל בעזרת השם שנזכה. וזה, אז רק מתוך כך, ככה, בהקשר של ירושלים, קודם כל באמת מחנה ישראל, מה שמוגדר כמחנה ישראל, המימוש בסופו של דבר לדורות של מחנה ישראל שבמשכן, הוא ירושלים. כאילו, קדושת ירושלים היא קדושת המחנה של ישראל במשכן. המשנה של 10 קדושות, עכשיו אני צריך להפליל את עצמי, שלא זכר את הדיוק איפה, איזה מסכת היא מופיעה. יכול להיות, אז תביאו לי. כלים, כלים. טוב, אני לא עשיתי מספיק שערי בית לראות באיזה פרק זה, כלים למסכת ארוכה. טוב, בסדר, מתוקים, זה לבושתי שאני לא יודע את זה, אבל אז רק נזכיר איזה ככה נקודה, לא זוכר בדיוק איפה זה ממוקם, אבל כאילו בתוך, כאילו כמדומה לי שהסדר הוא, תסלחו לי אם אני שוכח איזשהו פרט, כמדומה לי שהסדר הוא שיש את קדושת המקדש, ויש את קדושת ירושלים, ויש קדושת ערי חומה. כן. יפה מאוד, נכון. יש קדושת ערי חומה. מה? קוראים אותה? שיש איזה מנהג לקרוא אותה, אני לא זוכר. הנה, מצאנו. זה בסוף פרק א', כן, 10 קדושות הן. פרק א', משנה ו', 10 קדושות הן. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות. מהי קדושתה שמבין ממנה העומר? זהו, ואז בתוך ארץ ישראל, עיירות המוקפות חומה מקודשות ממנה, שמשלחין מתוכן את המצורעים, מסבבין לתוכן מת עד שירצו, יצאין מחזירין אותו, לפנים מן החומה מקודש מהם שאוכלים שם קודשים קלים. אז בעצם קדושת המחנה זה הרי חומה, סליחה. כי כל השילוח שמופיע, כל השילוח שמופיע בפרשת נסו, שילוח את מי מן המחנה, הוא נוגע לכל הרי חומה. נכון. עכשיו, שימו לב איזה דבר מיוחד קורה כאן, ואז יש לפנים מן החומה שאוכלים קודשים קלים, וכולי. עכשיו, תקנו אותי אם אני טועה, שאם ננסה לתאר את
צורות היישוב לצורך העניין, שברחבי ארץ ישראל, איזה צורת התיישבות, נגיד שהיא הכי מקודשת, כאילו. או לא, לפי איך שהיינו אומרים באינטואיציה, כאילו. אז הייתי אומר, יפה מאוד. קודם כל, החווה בעופרה זה הכי מקודש. כן, אחרי זה... אחרי זה גבעה, אחרי זה יישוב, תלוי איזה יישוב, יש יישובים בורגנים יותר, בורגנים פחות, וזהו, ואז בסוף, כאילו, הייתי שם את העיר, ככול AI ואולי, נכון? כאילו. ככל שאתה, על פניו, בחוויה הפשוטה שלנו, ככל שמשהו יותר מחובר לטבע, ככה יותר קל לנו, שוב, זה כבר איזה שדרוג בארץ ישראל, בגלות, לא יודע אם יהודים היו כך, אבל בתור האנשים שברוך השם, כל השם הולכו פתח את ליבם לארץ ישראל, אז ככל שמשהו יותר מחובר לטבע, יותר קל לנו לחוות אותו כמואר בהערה אלוהית ובחסד אלוהי בהשראה אלוהית, ככל שמשהו יותר עיר, בורגן, ככה הוא נחווה כיותר מרוחק, וכאילו בתוך האספלט והרפיח והצזיתיות של החיים הכלכליים האשלייתיים, וכיותר מנוכר. מה, מה אתה אומר? לא, בסדר. ברור שיש בזה אמת, אבל נראה לי שבאמת במובן הזה התורה מאתגרת אותנו, אבל ברור שזה אתגר שהוא מודע לעצמו, זאת אומרת. ובמובן הזה זה חלק, זה חידוש עצום, שבאמת כשהדברים נעשים בצורה המתוקנת והנכונה שלהם, וחיים מתוקנים ושלמים של עם ישראל, אז בבתי הרחומה יש קדושה יתרה, יותר מאשר מגרשי השדה והערים הפרזות. ובלב ליבם של בתי הרחומה, של הרחומה, מי הלב של הרחומה? העיר ירושלים. העיר ירושלים. זאת אומרת, דווקא צורת, עיר לנצח, כן, הנצח זה ירושלים. דווקא התיישבות של עם ישראל בעיר, שוב, במובן כשזה נעשה בצורה השלמה שלו, דווקא שם מתממשת ומופיעה, יש שם פוטנציאל גילוי קדושה גבוה יותר, שזה דבר גבל. עכשיו, אם מסתכלים באמת בפרשות בארבע חוקותיי, מה מבחינה הלכתית, מה שמופיע שם, מה הביטוי, הדבר הייחודי של הרי חומה, כאן הוזכר שלוח מחנות, אבל מה מופיע שם ש... זאת אומרת, יש את ה... שימו לב את הדבר המדהים, יש את הגורל האלוהי של... יש את הגורל האלוהי של הדלת אמות שיש לכל אדם בארץ ישראל, וזה מופיע בשדה אחוזה, שחוזרים עליו ביובל ולא יעזור בדין. ויש ערי חומה שבהם בני אדם מוכרים אחד לשני, והמחירה הזאת מקבלת תוקף וצמיתות. זאת אומרת, כמו בעיר. זה לא המקום שבו הקישור הגורלי של האדם לארצו מתבטא. זה המקום שבו מערכות היחסים הכלכליות האנושיות מקבלות תוקף אלוהי. קודש. חוץ מהלוויים, חוץ מהרי לוויים, נכון. שבהם העיר היא הגורל האלוהי של ה... של ההתיישבות שלהם. מה יכולה, איך יכולה להיות, מאיפה יכולה לבוא תפיסה כזו, שבה דווקא העיר, דווקא התיישבות בעיר, נושאת בתוכה קדושה גבוהה יותר, מאשר קדושת השדה. אני חושב שאתם צודקים, בואו תפרטו את זה. למרות שיגידו לך, איפה אני יותר עובד? בעיר אני יושב במשרד, בחווה אני יותר עובד את האדמה. זאת אומרת, הלב של העיר זה מערכות יחסים בין בני אדם, מערכות יחסים שאפילו היינו מכנים אותם קצת זומיות, וירטואליות כאלה. הם לא הממשות של המגע עם האדמה, אבל הם בצורה הרבה יותר אינטנסיבית, מסע ומתן
וממשק מתמיד של בני אדם. לעומת המפגש עם הטבע, גם הטבע האלוהי של ארץ ישראל, שהוא נעשה יותר בשדה אחוזה. באמת, חיי ישראל בארץ ישראל קשורים בכל המעגלים האלה. יש את הקדושה שבטבע נחוות יותר בשדה אחוזה, והיא המקום שלה, דלת דמות שיש לך בגורל אלוהי. וגם במובן הזה גם החלוקה לשבטים תנאי לקידוש הרי חומה. אבל בתוך המערכת הזאת של התיישבות בארץ ישראל, יש כאילו מימד גבוה יותר שדווקא מתממש בבתי הרי חומה, שבהם המוקד וגם האתגר הגדול, ולכן גם הקושי הגדול, הרבה פעמים לכונן קדושה, הוא בתוך היצירתיות והדינמיות, אבל גם האתגר המתמיד של יחסי אדם ואדם. הרב, זה יותר מ... בלב שלהם ירושלים, שקדושתה גבוהה מבתי הרי חומה, ומתוך זה קדושת המקדש. במובן הזה, הפלא של ירושלים, תחושתי, במובן הזה זה אולי גם באמת ירושלים כהרחבה, לא רק המקדש, אלא שהוא גם חוזר באיזשהו מובן לאיזשהו מקום, שיש בו קדושה מוחלטת, אלא ירושלים כמרחב חיים אנושי, בני אדם חיים בו, והוא סוג של עיר, שיש בה שווקים, יש בה עסקים, יש בה מחירות, ויש בה... והיא עיר קודש. זה פשוט דבר פלא, שכאילו מערכת. זה דרך מלא נתפס. נכון, אבל אני אומר... כן, אבל באמת, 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 קודם כל... קודם כל, שאלה יפה, שאלה יפה, אני לא מספיק למדתי את הסוגיה הזאת לעומק, יש כמובן את הרי חומה של מימות יהושע. אין למשל, ברור שחברון... נכון, אבל שוב, חברון, קודם כל, הרי הקודש, הם בגלל... זה מוסיף על מה שאתה נותן, זה גם ממשק עם נהלם, וגם כן, למרות ש קודם כל, כאילו, החומה מימות יהושע זה דווקא החומות של... שהכנענים עשו. כן, אבל על כל פנים אתה צודק, אבל בוא נשים לב שבכל מקרה, בכל מקרה, בסופו של דבר, ויש כאן את השאלה שצריך לברר אותה, האם לעתיד לבוא המושג של הרי חומה, אולי טיפה יתרחב, גם להרי חומה חדשות, שאלה, אני לא יודע לענות על זה, נדמה לי שזו סוגיה שצריך ללמוד אותה, אני לא מספיק בתוך הסוגיה, אני מציף את זה לפניכם שיעורי בית שצריך לעשות. על כל פנים, בוודאי שבמקור מדובר על ערים מוקפות חומה מימות יהושע, אבל שוב, המוקפות חומה מימות יהושע, לא עם ישראל, הקים את החומה. זה לא, זה לא נכון. נכון, אבל הקדושה שלו, שוב, הקדושה שלו היא בזה שיש שם חיי קהילה אנושיים, וחיים כלכליים אנושיים, וחיי עיר, במלוא המובן, עם כל האתגר המיוחד שלהם, וגם המידה מסוימת של הלא בדיוק טבעי שבהם, ויש את האפשרות, ובמובן הזה גם פוטנציאל קדושה גבוה יותר, שמתגלה כשעומדים באתגר הזה, ומצליחים לממש חיי עיר קדושים. בני אדם שחיים אחד עם השני, ומנהלים ביניהם מערכות יחסים, המערכות יחסים של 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 מסירות, של קדושה, של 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 ראיית העומק האלוהי והסוד האלוהי שיש במערכות יחסים בין בני אדם. הרב, כן, זה פשוט נשמע כל כך, מה הרב שומע? כן, זה נשמע כל כך סותר את ההגדרה. עיר זה בהגדרה, אני אומר, זה נשמע סותר את ההגדרה. עיר היא בהגדרה מקום מנותק מהקשר, זאת אומרת, זה יכול להיות או גלותי או חילוני. זה יכול להיות או? או גלותי או חילוני. זה כאילו זה בהגדרה ניתוק מהקשר. בהגדרה אתה... אתה מסתכל על החלון, אתה... אני ממש פה ליד החלון.
בהגדרה זה לא... מתוקים, אני רוצה לשמוע רגע, תורי, אז כן. אני לא... אני מחפש את המילים, כי זה פורט כרגע על משהו שאני מאוד עוסק איתו. איפה פתח התקווה, כאילו, בתוך... אין דרך לגשת לבן אדם בתוך עיר. זה חסום. אתה יכול להוציא אותו החוצה, להחזיר אותו פנימה, ואולי כאילו יישאר מזה, אבל... כאילו, אתה אומר בחוויה הפשוטה, העיר היא מרחב מנוכר. מאוד. וממוסך, ולא מפגש פתוח לב בין אנשים. וואו, טוב, אנחנו לא נסגור את הסיפור. אורי, שאלה טובה ומצוינת. אני רק אומר, נראה לי שהתורה מאמינה שכך אפשר ללמוד מהפרשות הללו ומהסיפור של ירושלים. התורה מאמינה שיש אפשרות של מסע ומתן באמונה, של חיים אנושיים, כלכליים, חיים של רשות הרבים ודינמיות ותזיתיות, שבאופן טבעי הם הרבה פעמים נלקחים למקום ההישרדותי והמנוכר, ויש אפשרות שבתוך מרקם החיים הזה דווקא שם תתגלה קדושה גבוהה יותר של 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 אדם שנפתח לאדם. אז חיים של סליחה, חיים של רחמים, חיים של כפרה. במובן הזה גם הרי מקלט הם יכולים לתת לנו איזה סוג של במשק לאיכות הזאת, שכאילו של מי שבאופן טבעי כאילו שבר את המסגרות ואיבד את המקום שלו בעולם, כי החיים שלו הרגו מישהו, והקרקע בוערת לו מתחת לרגליים, ויש הקשר אנושי שהוא יכול לקבל בו מקום באמון שניתן להתחדש ממנו. כאילו בסוף האפשרויות היצירתיות שבין בני אדם ומערכות יחסים בין בני אדם מסוגלות להגיע למקום גבוה יותר מאשר הטבע, הקרנה האלוהית של הטבע. היינו בסיפור ששלחתי לכם, לא מספיק לעיין בו עכשיו, אבל שם הוא מדבר על הבטלר החמישי. אז סתם פשוט הבטלר החמישי, איך שהוא מתאר את האיכות של המועט המחזיק את המרובה שלו, ושם הוא מתאר את האילן שלמעלה מן המקום, שיש בו מקום לכל יצור, וצל מיוחד לכל יצור, כולם חיים, כל אחד במקום האינטימי שלו, ובתוך זה יש איזה עושר אינסופי של חיים משותפים, שלכל אחד בהם יש גם מקום של עצמו. והשורשים של המקום הזה הם לא שורשי קרקע של מקום קונקרטי, אלא הם, מי זוכר מה השורשים של המקום? אמונה, ענווה, יראה. אמונה ו... ענווה ויראה. אמונה ויראה וענווה. שהם כולם שורשים של מרחב אנושי, של איכות אנושית של נתינת מקום, של אדם שפותח מקום למה שמעבר לו, ללא נודע. אז המסירות אל הלא נודע, שהיא גם הלא נודע האלוהי, שהיא גם הלא נודע שבזולת, דרך האמונה, התנועות הפנימיות של האמונה והיראה והניבות, הם התנועה האנושית של פתיחת מקום ופתיחת לב, והם יכולים לנות את ה... עיר הקודש, את מרחב החיים, מרחב חיים של השראה אינסופית אלוהית, מעבר לטבע, מתוך התנועה של פתיחות הלב, של החקיקה הפנימית של בן אדם, בן אדם לזולתו ולאלוהיו. וואו, אז בזאת השם נזכה שתתגלה האפשרות הזאת של עיר הקודש. בהצלחה לכולם. וואו, ירושלים. כביש מספר אחד, מחבר. תודה רבה, הרב. נתודים על הילדים. בשמחה. נתקים להתראות. דשת עמליה. תודה רבה. להתראות מתוקים. חגי.